אז אנחנו יושבים במסעדה, הכל סבבה, באים להזמין, ומי המלצרית? ויולטה. איזה ויולטה? איזה ויולטה? איזה עוד ויולטה אתה מכיר? אז היא מניחה את התפריט, היא מסתכלת עליי, ואז היא מסתכלת על נטע, ונטע מסתכלת עליי, ואני לא יודע לאן מסתכל. ואז היא קיבלה את ההודעה. פאק, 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 יורן, לא מאמין. מה? איזה קטע, בדיוק דיברת על זה. היה חולה מאומת בחתונה של דנה וגבי. וואי, גם אני קיבלתי. לא קיבלתי. אחי, נראה לי צריך להתחיל ללכת להתארגן. מצטער, אני בבידוד. אבל מתאים לי לא לראות את הנבלות מהמשרד. למה מישהו שם יודע איך קוראים לך? אחי, למי אכפת? שבועיים? בבית. רוצים כל היום אחי ועושים כסף. תשלם, אני נועד. כן, בטח. יאללה, נתראה עוד שבועיים. אחי, שבועיים? חסה לי את הטוב של החתונה. למה גם שמת? אחי, זה אישי. היי מאמי, את לא מבינה, גם גיא ועדו נכנסו לבידוד בגלל החתונה. זהו, כן, תשמע, איתן מהלימודים שלי גם נכנס. וואלה, וואי, כולם בבידוד. כן. אז לעבור בבית, לארוז לשבועיים ולהצטרף אלייך? אבל לא קיבלת הודעה. כן, אבל אני אקבל. זהו, שאיתן הציע לי לבוא אליו לדירה, תודה, לעשות אצלו את הבידוד. מה מזה? אדם. מה זה רעש הזה? איפה את? סתם אצלו רואים המופע של טרומן. פעם ראשונה שלך? כן. אשכרה. אבל היינו אמורים להתבודד ביחד. אתה לא תבין מה זה להיות בידוד. עצור! עצור! תצליח להיכנס לבידוד! אני? עצור! תצליח לבידוד! כל קונספירציות מושחתים! הלו? מאמי? כן, אמא, מה? הלו. אמא, שמת אותי על השטק, תלחצי על הלך. הודיעו לך כבר? איך כבר שמעת? ברור ששמעתי, הבנתי שכולם בחתונה קיבלו הודעה, וגם אנחנו. מה גם אתם? בכלל לא הייתם בחתונה. שלחו לנו את ההודעה אחרי שנפגשנו איתך. והאמת היא שאנחנו מה זה נהלים. נו, אתה יודעים. טוב, תושי לדבר, ביי. אלא לבידוד! איך שורדים את הבידוד? What the fuck? לא. קשה לכם לאחרונה? צריכים אוזן קשבת? משרד הבריאות איתכם בכל צרה. שלום, קוראים לי אדם. הייתי ליד חולה מאומת, ואני מניח ששכחתם להודיע לי, אבל אני אמור להיכנס לבידוד. מה המספר תעודת זהות? 312-4948. משרד הבריאות דואגים חכים וחולים. משרד הבריאות איתך. אדם? כן? מצטער, המערכת לא זיהתה אותך. מה לא זיהתה? בדקתי בכל המאגר. ואתה לא מופיע, אתה לא צריך להיכנס לבידוד. לילה טוב, אדוני. לא, רגע, שנייה, אני גם חייב להיכנס לבידוד. אתה מרימה את הכל, אדוני? לא, סליחה. פשוט... כל מי שהייתי במגע איתו לאחרונה נכנס לבידוד, כי אתם אמרתם לו, אוקיי? אז גם אני חייב להיכנס לבידוד. משרד הבריאות עסוקים בפניות מאומתות בלבד. המוקד לציבור הרגיל ייפתח ביום ראשון בשעה. מיני משהו שאפשר לעשות במהלך השירות בבית? שבועיים, בבית. אנחנו מה זה נהנים? וואי, כולם בבידוד. אתה לא תבין מה זה להיות בבידוד עד שתהיה בעצמך. אני גם חייב להיכנס לבידוד. הכל בסדר? לא. קיבלנו את רעש, אתה מזייף בידוד. מה? לא, אני אמור להיות בבידוד. אתה רשאי לשמור על זכות השתיקה. כל מה שתגיד עשוי לשמש ואף ישמש נגדך בבית המשפט. רגע, שנייה, יש כאן טעות. החתונה, אולי בבידוד, אני אומר לך, זה החתונה! אמא שלי, בבידוד, חתונה!
לקרוא לזה קונספירציות. הם רוצים שנהיה בבידוד, ככה כל הרחובות ריקים, ואז הם יכולים לפרוס לנו אנטנות על הראש. אני מראה לך הכל בשביל ה-5G הזה. הנחיתה על הירח, קונספירציה. אין דבר כזה בכלל ירח, זה לד ענק שסורק אותנו 24/7 ו... יואו, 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 יואו,